היכולת של משרדי פרסום או של מפרסמים, או כמו שאני קורא להם, מתכנתים, להעביר לנו מסרים, גם מודעים וגם לא מודעים, היא פשוט עצומה. אז כשאנחנו צופים בפרסומות, בתוכניות בישול בטלוויזיה, או אפילו בסיקורים של הפגנות בחדשות, האם אלו הם באמת בני הדברים? מה המשמעות של המסרים החזותיים שמועברים אלינו? ספר חדש שיצא לאור, תרבות חזותית בישראל, מנסה לנתח פוליטית את אותם דימויים ויזואליים, ובעקבות הוצאתו התקיים במכללת שנקר כנס בנושא. ביום יום שלנו, כשאנחנו יוצאות מהבית ורואות בניינים ופרסומות ושולחנות ותערוכות, אנחנו נוטות לחשוב שזה טבעי, שאלה הם פני הדברים. ככה אמור להיראות מוזיאון, ככה אמורה להיראות הפגנה, ככה אמור להיראות תיאטרון. ותרבות חזותית בעצם נכנסת בדיוק שם. היא אומרת, המרחק ביני כצופה לבין הדבר הזה הוא מרחק שמישהו בחר לנקות ממנו את המכשולים. ותרבות חזותית רוצה להחזיר את המכשולים. היא אומרת, ביני כצופה לבין הדבר הזה יש אידיאולוגיות שדרכם אני רואה את הדבר. אחד הדברים שמאוד מאוד חזקים בספר זה יחס למיעוטים אתניים. בשום פרסומת המזרחי לא היה מאוד זקוף. אני אומר לכם, באמת פרסומות מוכרות שליטה והגמוניה, הן לא מוכרות מוצרים, המוצרים זה הכסף הקטן. בסופו של דבר העובדה שיש הלימה מוחלטת בין מי שנמצא בפרסומות ומוצג באור חיובי לבין מי שבחברה באמת מקבל את רוב הקרדיט ורוב ההון התרבותי וגם את התפקידים המשמעותיים וגם את המשכורות הגבוהות, בסופו של דבר זה עדיין אשכנזים. עד שאנחנו לא מפרקות ומפרקים ומנתחים ומנתחות את הדימוי, אנחנו בעצם עלולות ועלולים להיות קבועים וכבולים לעולם דימויים שלא אנחנו יצרנו, עולם שפועל נגדנו ולא בעדנו. הדרך מה מעבירים לנו מידע, ובפרט מה שאנחנו רואים, מעצבת את התודעה הפוליטית והחברתית שלנו. האם המציאות הלא שוויונית מביאה לייצוג לא שוויוני, או להפך? בין אם במוזיאונים, פרסומות, או אפילו תוכניות בישול, עלינו לדרוש ייצוג ריאליסטי, מכבד ושוויוני.